אין זמן. יש טיימר, יש סטופר ויש יעדים. איך אתם רוצים לצאת מהדלת הזאת? בסדר? האם עם אותם אמונות, אותם מגבלות, אותם פחדים? או, האם באמת אני מצליח להציל אותך מהמקום שאתה עכשיו הולך אליו ככה, למקום שצריך ללכת אליו, ובאמת הזמן פה מתקתק, וכל שנה אתה מתקדם. עד סוף השנה יש לך עוד נכס. עד סוף השנה יש לך אולי עוד הכנסה פסיבית, עוד מקור הכנסה, לא משנה מה היעד, אבל שזה קורה. שנים מהיום, אם אני פוגש כל אחד ואחת מכם ברחוב, אומר לכם, מה קורה? אתם בחופש כלכלי היום? אתם שם.